Vero, dom. Ok, sapila, ma te va a matar a la sota. Ah? Perché ti porro. Could you please open it good? Yeah, okay. Okay. Now, now only please hold me a little bit. Could you? You see, one second. You see this here. Yeah. Yeah. Better to be sure, right? Hold you or her? No, you hold only here. Yeah. Here? Yeah. Okay. And please don't leave, for God's sake. Yeah, try not to lift. Huh? Okay, are you ready? No. Okay. Sit down. Okay. Now it's okay. Now it's okay. Sit there down. Sit there down. Sit there down. Sit down. Sit down. Sit there down. Sit there down. Please. Sit there. Not good. Now we're gonna stand up. Sorry. Okay. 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 One second. Yeah, okay. If something I need to put it down, only by the brakes. Okay. Okay. Now again, 1 second. When I will tell you to sit her down, yeah, her hands must come here. Yeah. Okay. Yeah. Put me the wing to the side. אוי, הייתי פה. הוא לא כך מתורגל, ולכן העדפתי להיות בצד הבטוח. עד שאני לא רואה שזה פיקס, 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 אני לא אמרי. הייתה לקרקע, זה הכל בסדר. מנחם! מנחם! בוא, אתה תן לי עד שנייה. הנה הוא מתורגל. תן לי עד אתה. שהוא לא כל כך מתורגל, הוא סיבך לי את החיים קצת. Thank you! רגע, לא מחליפה. אני ממתין. תגיד לי שאתה ממריא רק. אוקיי, אתה מוכן? כן. רגע. רגע, שנייה, תיכנס לרוח. אני מוכן. לא מוכן, לא מעניין. תושיב אותה? טוב, תושיב אותה, היא לא יושבת. תושיב אותה, יופי. היא לא יושבת טוב. תושיב אותה טוב. עכשיו יושבת מצוין. תודה. כן. עכשיו את יושבת טוב, קודם ישבת לא נוח. איזה פחד. את מחזיקה פה חזק? כן. הנה את הידיים רגע. עכשיו בגלל זה היד פה לא טוב. ראיתי פה משהו לא... משהו היה לא... לא נכון כאילו. אוקיי. חופשי, זהו, הציפור!
תוציא את הטלפון, חופשי. רק מה, תחזיקי אותו רק חזר. עכשיו, אם את רוצה, את יכולה להיות טייסת משנה שלי. את רוצה להיות קופיילוט? אוקיי, עכשיו תראי, כשאנחנו נפנה ימינה, תקחי את נעל שמאל, תניחי אותה פה, מעל, זהו, שימי את מין את הנעל לפה. עוד, זהו. יד ימינה. יד ימין לרצפה. יד ימין לרצפה. למרכז, רגיל. בסדר? אנחנו תמיד פונים אל הים, לכן כשאנחנו נפנה שמאלה, אז יהיה הפוך, זה יהיה רגל ימין, מעל המצלי, יד שמאל לרצפה ואת שוכבת שמאלה, בסדר? שאני אגיד, לא עכשיו. פה אני יכול לדעת אם האור דלוק במצלמה או לא, אני לא יודע, אני לא רואה. תגידי, מה את רואה במקרה? חבר שלך? כן. איך קוראים לו? עדן. הנה זה עדן, נכון? ככה נראה לי. האם נכנס קצר? כן. אז זהו, זה עדן. עדן! תעשה שלום! הנה, פה אנחנו נטפס עכשיו. רואה? אימא ל... שימי לב, כשאנחנו נטפס פה, שמאלה, אל תשכחי רגל. הנה, עכשיו, רגל, ולשכב שמאלה, שמאלה, ויד שמאל למטה, לא יופי. יופי. עכשיו שימי לב, כשאנחנו באים לפה, אנחנו באים יותר לאט עכשיו, את רואה? כן. קודם היינו יותר מהר. אבל למה אנחנו... איזה יופי, אה? כן. היית מאמינה שזה יהיה כזה כיף? תאמין לך שאת פה בשליטה מלאה. ברגע שאת רוצה לנחות, נחתה עם היד, עם האצבע ככה. לא יכולים לדבר. אם את רוצה שאנחנו נטפס יותר גבוה, תעשי לי ככה. תפס, מטפסים. עכשיו שמאלה, יאללה. הפוך! הפוך! אתה מקלקל לי, אה? תהיה מרוכזת. תמיד, הסוליה של הנעל היא תמיד מסתכלת אל הים. בסדר? פעם אנחנו לא פונים אל הצוק. בסדר? הנה, עולים. איזה יופי, מטפסים. וואו. נו, היית מאמינה דבר כזה? תסתכלי שם, זה חדרה, ארובות, את רואה? פה בצד ימין זה יהודה ושומרון. הנה,
עולים עוד? אז יאללה, שמאל עכשיו, בוא נראה. או, כמעט התבלבלנו, אבל לא התבלבלנו. הנה, צלמי אותו עכשיו. אתה ברוורס, אוהד! אתה ברוורס! אתה ברוורס! צילמת אותו? אוקיי? על ידי הבוהן את שולטת. הבוהן הוא הבוס. שלום! הנה, צריך להביא את ההליקופטר, צריך להביא את ההליקופטר.